3, 4. דנבר, הדינוזאור האחרון, הוא חפר וזה אומר המון. דנבר, הדינוזאור האחרון, בא אלינו מעולם קדמון. ממעמקי הג'ונגל מעשרות מיליון שנים פתאום מופיע לו אצלנו וחוזר לחיים. דנבר, הדינוזאור שהתעורר, הוא חפר ועוד הרבה יותר. דנבר, הוא לנו מתאר את החיים בעולם אחר. בכל אשר נפנה המבטים בו נתעצים, אך לנו זה לא משנה, אנחנו מרוצים. מאז הפרהיסטוריה עד תקופת הרוקנרול, עוד לא היה דבר כזה שבגללו שווה הכל. כן, דנבר, הדינוזאור